בעצם שבוע אחרי שצהל מחלץ ארבע גופות מאזור ג'באליה, הלילה כוחות מיוחדים יוצאים למבצע לצורך חילוץ של שלוש גופות נוספות. אנחנו לא יכולים לשים את האצבע על המפה בדיוק איפה זה קורה, אבל פחות או יותר זה אותו אזור, אותה גזרה. שלושת החטופים שגופותיהם הוצאו והוחזרו לישראל הם אוריאן הרננדס, אזרח מקסיקני צרפתי, בן הזוג של שני לוק, זכרה לברכה, שגופתה חולצה בשבוע שעבר. הרננדס נחטף מהמסיבה בנובה. כל החטופים נחטפו באזור ריקול מפלצים. כאמור, הוא נחטף יחד עם בת הזוג שלו. שניהם, לצערנו הרב, לא שרדו את החטיפה הזו. חטוף נוסף שגופתו מוחזרת לחנן יבלונקה, בן 42. אבא לשניים, הוא היה במסיבה עצמה, הוא נחטף בניסיון שלו לצאת מהאזור אחרי בעצם כפת המחבלים. והחטוף השלישי שגופתו חולצה הוא מישל ניסנבאום, מסדרות. הוא מתעורר בבוקר לכל ההזקות והשיגורים והחדשות, כשהבן שלו בעצם משרת באוגדת עזה. באותו החג הבן לוקח איתו את הבת הקטנה בת הארבע לבלות איתו את החג במוצב. ואז הוא מתקשר לאבא שלו ואומר לו, תבוא תיקח אותה. ואבא פשוט עושה את דרכו לכיוון אוגדת עזה, אבל בעיכול מפלסים הוא נתקל בכמות גדולה מאוד של מחבלים, ושם הוא נחטף. המידע המודיעין שנאסף בשבוע האחרון קובע שהם נרצחו ככל הנראה שם, באותו אזור, בעיכול מפלסים. חלקם נרצחו כנראה בדרך לרצועת עזה, כלומר חלק מהחטופים כנראה נחטפו בחיים ובדרך לרצועת עזה מחבלי חמאס. זאת אומרת, לפי מה שאתה אומר, רוב הגופות האלה נרצחו כבר בעצם בשבעה או בשמונה באוקטובר. נכון, בדיוק, כולם כמעט נרצחו ביום הטבח עצמו. יום הראשון של המלחמה, או יום הראשון, אנחנו כבר יודעים, יכולנו, לא ידענו את זה, אבל שכל אותם אנשים נרצחו כבר עוד לפני שהגיעו ממש לעזה. נכון, כנראה, או במפלסים עצמו, צריך לומר באזור הזה שם, המחבלים ביצעו מתקפה כנגד כל מי שעבר באזור שם, שזה בעיקר הרבה צעירים מהנובה שניסו להימלט, ועוד כמה שניסו להגיע לחלץ אותם, לעזור להם, ובעצם בנקודת הזמן הזו כנראה רובם הגדול נרצחו, חלק מהם שכנראה נשארו בחיים. וזה גם מצטרף לאותם גופות שחילצנו בשבוע שעבר? נכון, כן, זה בעצם אותו אזור, אותה קבוצה, וצריך פה באמת להחזיק אצבעות, שצהל יצליח באותה נקודה למצוא עוד ועוד חטופים, תקווה שחלק מהם גם אולי יהיו בחיים.